שלום לכולם ולכולן, שמי איריס שדה רסלר, אני יועצת ארגונית, מומחית במנהיגות קשובה. אה, אני מלמדת מנהיגות קשובה גם באקדמיה וגם בארגונים ועושה סדנאות בנושא. ואנחנו במסגרת השרשרת של קפיטליזם קשוב, ואני נורא נורא שמחה לראיין פה היום את חגית רטנר, סמנכ"לית משאבי אנוש ב-ITL. ואני רוצה לשאול אותך את השאלה הראשונה, חגית. איך מצליחים לייצר well-being ומחוברות בארגון טכנולוגי כרגע בתקופת מלחמה? היי, תודה רבה שהזמנתם אותי. אנחנו באמת בתקופה מאוד מאוד מאתגרת. אנחנו כמנהלות משאבי אנוש מתמודדות בתקופה הזאת עם אתגרים מאוד מאוד מורכבים, שאולי קצת קוראים לנו מתקופת הקורונה, אבל יש דברים שהם לא דומים להם. יש פה אתגרים שהם קשורים לייעוד, למחוברות, ל-well-being של לא רק שלנו ושל הארגון, התווסף שחקן נוסף שנקרא המדינה. אנחנו כמנהלות משאבי אנוש דואגות ל-well-being של העובדים, ה-well-being של הארגון, והמטרה שלנו לחבר ביניהם, ואנחנו בתפר בשביל לחבר ביניהם. כרגע אנחנו מתמודדות עם אתגר של קריאה למילואים, עובדים מתמודדים. בואי תספרי קצת על ההתמודדויות שלך, כן, עם מה את מתמודדת, ואני בטוחה שמנהלות משאבי אנוש אחרות יזדהו איתך הזדהות עמוקה. כן, עובדים רבים נקראים לשירות מילואים בתקופה הזאת. וצריך לייצר המשכיות עסקית, המשכיות. אני יכולה לספר שיש לנו עובד שיצא לשירות מילואים, והעומס על הצוות נהיה יותר גדול. בתקופה כזאת, אתה בעצם מבין שאם יצרת תשתית של ערכים וערבות הדדית, זה נותן את אותותיו בתקופה הזאת. עובד מהמחלקה באמת נכנס לנעליו של עובד אחר, והצליח לייצר במאמץ רב את המשימות של אותו עובד שלא נמצא במילואים. היה חשוב לו לעדכן אותו מדי יום מה קורה, איך הפרויקטים שלו מתקדמים, וכך ליצור גם את המחוברות של אותו עובד שנמצא במילואים לעסק, לחברה. גם יש לנו מנגנון מדהים שנקרא recognition, תעודת הערכה לעובד שעוזר לעובד אחר. כל אחד יכול להעניק תעודת הערכה לכל עובד, בתמורה למשהו יוצא דופן שהוא עשה. אותו עובד שסיים מילואים, דבר ראשון שהוא הגיע לשולחני להשתמש במנגנון הזה, הוא ביקש לתת לאותו עובד תעודת הערכה, אנחנו מצמידים לזה שי כספי, זה קוראים לזה תעודת הערכה בארבע עיניים. הם נפגשו, והיה חשוב לו לשקף כמה היה חשוב לו מה שהוא עשה למענו, לשמר על הלקוחות שלו מרוצים, על הפרויקטים שלו, וכך באמת לייצר המשכיות עסקית ומחוברות בין העובדים וערבות הדדית. מנגנון שאני ממליצה מאוד להשתמש בו בכל ארגון. ככה אנשים רואים אחד את השני, רואים את הטוב, משקפים את זה, ומעודדים התנהגות מחברת. נושא נוסף, אנחנו מדינה קצת בחרדה, בוא נודה, אנחנו בחרדות אינסופיות בתקופה הזאת, יש המון אי ודאות, התמודדנו עם מצבים מאוד לא ברורים של עובדים, עובדת למשל, שבעלה נקרא לשירות מילואים בשביעי לאוקטובר, בחורה מדהימה עם ילדים קטנים, שגרה באחת הערים הכי מטווחת במדינה, היא פשוט לא יצאה מהבית חודשיים. אתה מרגיש שוב, אתה נהיה כמו המשפחה שלה. בשלב הזה אתה חייב להיכנס ולתמוך בה. הורים גרים רחוק, אין לה עזרה עם הילדים, הבעל את לא במילואים. חייבת, את עשית את זה. אז אני רוצה לשמוע מה את עשית. ובשביל זה אני פה. אנחנו, נכון, אז כדי לחבר את העובדת הזאת וליצור באמת את התמיכה שלנו בה, עובדים פשוט הגיעו אליה הביתה, לכוס קפה של בוקר. היה מין תורנות כזאת של עובדים שמגיעים בבוקר לעבוד איתה ביחד מהבית, ולתת לה את התמיכה ואת השירות ואת את הסינרגיה, כאילו היא עדיין בחברה, כאילו כמו עובד המילואים ההוא שהיה במילואים, אבל הרגישו עדיין נמצא פה פיזית. אז באמת העניין הזה של להגיע לבית של אותה עובדת שנמצאת במצוקה, זה היה משהו מאוד מאוד חשוב, וזה גם נותן ערך. העובדים מסתכלים עלינו, מה עושים עם עובדים אחרים שנמצאים כרגע במצוקה, ואיך אנחנו מתנהלים במצבים האלה, ממנפים אותם. הביטחון הפסיכולוגי של כל עובד כאן הוא מאוד קריטי וחשוב. כל אחד יכול להביע את עצמו
ולקבל את המענה גם במצבים שלא כל כך נעים לשמוע, כמו בתקופה הזאת. מה זה הלמה שלך? תגידי לי במשפט אחד. מה זה הלמה? כן, למה מניע אותך? למה זה מניע אותי? למה וואו, את קמה בבוקר? מה מניע תקשיבי, אותך? העונג הכי גדול שלי, את יודעת, אני גם סיפרתי לך שאני יוצרת, אני אומנית. אני יוצרת פסיפס של אנשים שמשאב אנושי מקצועי, שכל אחד ימצא את החלק שהוא חזק בו, שיהיה במקום שנכון לו. ואם אני ככה יוצאת מעצמי והולכת כמה צעדים אחורה, מתבוננת על התמונת פסיפס הזאת, אני רואה תמונה שלמה, שמחה, יפה, שבה אנשים מרוצים ממה שהם עושים ואיפה שהם ממוקמים. וזה האושר שלי בתפקיד. עשית לי צמרמורת. אז באמת, תודה. זה הבסיס שלנו, של מנהיגות קשובה. אני דומעת בקלות, אז בואי נחזור קצת אחורה בזמן, 15 שנה. ספרי קצת עלייך, איך הגעת לתחום, מי את בכלל? וואו, קודם כל שמי חגית רטנר, אני סמנכ"ל משאבי אנוש בחברה טכנולוגית, כמו שאמרתי, חברת ITL המדהימה, חברה של 32 שנה, חברה טכנולוגית שרובה באמת מהנדסים משכמם ומעלה. יש לי תואר בפסיכולוגיה, מאז ומתמיד הייתי מחוברת לאנשים. אני יכולה להגיד, מאז שאני ילדה אני מתעסקת בתפקידי שירות ותמיכה, וכנראה, את יודעת, כמו שאומרים, התפקיד בוחר באדם, אה, אה, לפי האישיות שלו. אז באמת תואר בפסיכולוגיה. אני יועצת קריירה והכוונה בתעסוקה של אוניברסיטת בר אילן, מומחית בעולם הגיוס, מציאת עבודה, פיתוח מנהלים. אני בן אדם סובב אנשים, האושר שלי זה באמת האנשים. אני חושבת שהגעתי לתפקיד הזה מתוך שליחות, מתוך ייעוד. אתה מרגיש את זה, שאתה איש של אנשים, ומה אתה יכול לעשות טוב למען האנשים האלה. אני חושבת אחד התפקידים הכי משמעותיים בארגון זה ניהול משאבי אנוש. זה תפקיד שהוא אסטרטגי, הוא משפיע על הארגון באופן רוחבי, תפקיד שמשפיע זאת אומרת, ההון האנושי משפיע על ההון העסקי ועל הרווחיות. יש פה, דיברנו על ה-well-being של העסק, ה-well-being של עסק זה העובדים, והתפקיד שלי באמת לחבר בין הביזנס לבין העובדים, ולייצר מצב, את יודעת, של win-win situation, מצב שהעובדים מרוצים וגם העסק. זאת אומרת, ליצור מצב שלכולם, כולם מרוויחים ולכולם טוב. את יודעת, יש את התפיסה הרווחת שאם מישהו אחד מרוויח, השני מפסיד. אז זה לא בהכרח ככה. הגישה היא שאם אני אקשיב, יטיב, יתמוך, כמו בדוגמאות שנתתי, באנשים, אז זה יחזור אלינו. זה הרי win-win situation בסופו של דבר. ואחד צריך לראות את הצרכים של השני ולהתחשב בצרכים של השני. וזה מה שמייצר גם את המוטיבציה. אני יכולה לספר אני שהנושא של... שנייה עוצרת אותך, מתחברת שנייה לקפיטליזם קשוב. מה שאת אמרת, והמילים שלך, של משאבי אנוש, שזה הכי אותנטי שיש, זה בדיוק קפיטליזם קשוב. קפיטליזם שהארגון צריך להשיא את הרווחים, וקשוב מהבחינה של מודע, מודע לאנשים, מודע למחזיקי העניין, מודע לתרבות הארגונית, מודע לייעוד. אז אני רק ככה מחברת את זה בשתי שניות למודל, וככה אני מעבירה שוב פעם את השרביט אלייך. רצית לתת דוגמה? אז כן, ככה, כן, אני מאוד אוהבת את עולם הגיוס, כי אני מתייחסת לזה באמת כמו יצירת פסיפס, כפי שנתתי בדוגמה קודם. זה תפקיד מאוד מורכב ומאוד מדויק, זאת אומרת, יש בו הרבה עניינים שהם דקויות, שאם בן אדם יצליח בתפקיד שלו, האם הוא יביא את התפוקה, הרי אם הוא יביא את התפוקה ואת הייעוד שלו, אז בעצם הוא ייהנה, הוא לא יעבוד פה, הוא פשוט ייהנה ממה שהוא עושה, וככה העסק גם מרוויח מזה. זאת אומרת, המטרה שלי זה לנסות לנבא ולדייק עד כמה שאני יכולה את אותו מועמד שמגיע לפתחי, ולדעת שבסופו של דבר הוא יתאים לתפקיד, לארגון, למנהל, לצוות, הוא יהיה לסביבה, כמוך, מבחינת ממש, המחויבות. ממש, ופשוט שכולם ייהנו מזה.
ואני יכולה לספר בדיוק משהו ששבוע שעבר ככה איזה עובד אמר לי, הוא אמר לי, את יודעת, את האמנת בי יותר מאשר האמנתי בעצמי. זה עובד שבעצם נכנס לארגון כסטודנט. התחיל עבודה סטודנטיאלית במשרה חלקית, היום הוא מנהל תחום טכני, והוא בא בצנעה, ופשוט אני יכולה לספר לכם שאני באמת זיהיתי מלכתחילה את הפוטנציאל שלו. המטרה שלי הייתה באמת להעלות את הביטחון ואת האמונה בעצמו של המסוגלות, וזה באמת עושר מאוד מאוד גדול מבחינתי בעניין הזה. עכשיו דיברנו גם על העניין של, בהקשר של קפיטליזם, העניין הזה של ה-win-win situation, איך אפשר לייצר ערך, איך אפשר לייצר שביעות רצון של שני הצדדים. דוגמה שכיחה שאני מתמודדת איתה, זה אחד, קודם כל לזהות טאלנטים בארגון, כמו אותו בחור מדהים שהתקדם. איך עשית את זה? רק אם את יכולה במשפט. אני אספר, כן, יש לי מנגנון שפיתחתי, שזה מין סקר הנהלה, שאנחנו, את יודעת, מעבירים אותו ככה בין חברי הנהלה, איזה סקר לפי פרמטרים שאנחנו קובעים, ובעצם שם נותנים איזשהו ציון אמפירי, ומגיעים לאיזשהו גרף שאני בונה, סטטיסטי, ובעצם רואים מי נמצא על הסקאלה ומי נמצא בסקאלה העליונה, שמבחינתי יש חתכים שאנחנו בונים ואנחנו מגדירים אותם כטלנטים ומנהלים עליהם דיונים, איך משמרים אותם קודם כל ואיך מפתחים אותם בהמשך. כמו שאנחנו יודעים, תחלופה של עובדים זה עסק יקר. תחלופה של עובדים זה גורם גם לבריחת מוחות, בריחת ידע, שלפעמים לוקח גם הרבה זמן להחזיר את הידע הזה, וגם לפעמים זה פוגע בלקוחות, פוגע בתהליכי גם העבודה. ירידת אנרגיה בארגון, זה פוגע, כזה מישהו מהצוות עוזב, ואז גם כל השאר ככה בירידה כזאת. השימור ופיתוח באופן יזום זה משהו שהוא מאוד מאוד אקוטי וחשוב, בגלל זה יש את המנגנון של הטלנטים. נושא של עובד שבקש תוספת שכר, גם את התהליך הזה אפשר למנף בתהליך של win-win situation. אז יגידו, אוקיי, מישהו מבקש תוספת, אז העסק יגיד, אני עכשיו, וההוצאות יגדלו, והעובד אומר, אבל ההוצאות שלי בבית גדלות, ובגלל שאמרתי שאני על התפר, אז כשאני באה לייצג עובד, אז בישיבות הנהלה יכולים להגיד לי, תוציא את הכובע של העובדת מהראש, אבל מצד שני, כשאני עובדת עם עובדים, אז אומרים, את מייצגת את ההנהלה, תבינו באיזה תפר דק אנחנו נמצאות, אנחנו ממש ככה צריכות תמיד לטפל בכל סוגיה, ולהראות שאנחנו מייצגות את שני הצדדים נאמנה, וליצור את החיבור הזה. גם לפעמים הכוחות מנוגדים, ואתה בעצם זה שיושב על התפר וצריך לגשר ביניהם, ולדאוג לשביעות הרצון של שני הצדדים. אז בקשה למשל של תוספת שכר, מה עושים במצב כזה? אז גם פה יצרתי מנגנון שבעצם נקרא IDP, Individual Development Plan, שאתה יכול להצמיד לעובד שמבקש עדכון שכר, איזושהי תוכנית לפיתוח אישי, מקצועי, עמידה ביעדים, משימות חדשות אולי, דברים שככה. מה לדוגמה יש שם בפיתוח האישי? בפיתוח האישי קודם כל יש אפשרות להיות ראש צוות. אז אם אתה לא בן אדם שאוהב לנהל אנשים, אז אתה יכול להיות ראש צוות טכני, לנהל, הרי מהנדסים ברובם הם נורא נורא טכניים. אז יש הובלה טכנית, שיש בה המון נדבכים וסעיפים נוספים מול הלקוחות, מול המכירות, מול כל מיני אתגרים נוספים שאתה יכול להביא ערך נוסף, פריסלים, כל דברים, לא רק להיות זה שעושה את העבודת ההנדסה. אז להביא איזשהו ערך נוסף שהוא יכול להשתלב בה גם ברמה העסקית, להרגיש שותף, להרגיש חלק מהיחידה העסקית שהוא בעצם שייך אליה. יש כל מיני שיטות לקדם, מכינים תוכנית, ובסופו של דבר המוטיבציה עולה, העובד רואה שמאמינים בו, אז גם אתה מצמיד לו תוספת, התפוקה בסופו של דבר תעלה. כן, יכול להיות שגם הוא יחליף לך פונקציות, שאולי גם תכננת בכלל לגייס מישהו נוסף, ואם הוא נכנס לתחום נוסף, אז יכול להיות שיש פה ערך, תמיד מעלה מוטיבציה. אז זו דוגמה של גם איך אנחנו מרימים את העובדים ממצב של קונפליקטים כאלה ואחרים. אני רוצה גם תגיד, לדבר, כן. אני סמנכ"לית משאבי אנוש מתחילה. תני לי איזה 3 טיפים כאלה של איך אני אצא לדרך קצת יותר מצוידת במשהו ככה ממך, ממישהי שכבר מנוסה ופיתחה כל כך הרבה דברים
ובעיקר אני רואה על העיניים שלך את התשוקה למקצוע הזה, שזה חשוב לא פחות. כן, קודם כל, הדבר הכי חשוב ומהותי זה לפתח חוסן נפשי, עמידות, יציבות, עמוד שדרה, לדעת לא להיות רגיש לסיטואציות שזה לא תמיד האני מאמין שלך. אתה תמיד לא, אתה יודע, אתה צריך תמיד להיות כמו המגשר הזה שיושב באמצע, ובסופו של דבר יכול להיות ששני הצדדים יהיו מרוצים, אבל לא עד הסוף, אבל עשית, איך אומרים, עשית את המיטב שלך. אז גם בקורונה וגם עכשיו במלחמה חייב לפתח עמוד שדרה, חוסן. דבר נוסף, קשיבות, לדעת להיות קשוב, לא רק לעצמך, לדעת שאתה לא יודע הכל, העניין של אינטגרציה בין כל בעלי העניין, לדעת לפתח את זה, אף פעם לא לקבל החלטות בשלוף, לדעת לשמוע את כולם, אם זה דברים שקשורים לעובדים, אם זה דברים שקשורים למחלקות מקבילות, אם זה ההנהלה בדרג ביניים, הנהלה בכירה, למי זה קשור, לאסוף את כל המידע לפני שאתה מנגיש את זה ולפני שאתה מגיש דברים להחלטות. אז זה דבר נוסף, לדעת לייצר ערך. ערך, אתה חייב להיות בעל ערך. אם זה אתה בתפקיד שלך, ואם אתה מתוך זה שמנסה לייצר את התרבות הארגונית, הרי דברים, לייצר תשתית שכשיש מצבי משבר, כמו עכשיו, הדברים זורמים מאליהם. זה כמו והייתי הרגע גם לוקחת את זה כדבר רביעי, לייצר תשתית לתקופות פחות טובות, נקרא לזה ככה, או יותר משבריות. אני חושבת שאתה יודע, זה עצות זהב לגמרי, ככה לכולן. אני אומרת כולן כי רוב המשאבי אנוש זה מנהלות, אבל יש גם מנהלי משאבי אנוש, כמובן. שאלה שנורא חשובה לי, זה גם חשוב בהקשר של קפיטליזם קשוב, וגם חשוב בהקשר של מה שקורה לנו היום. מה את עושה כדי לשמור על ה-well-being שלך? וואי, שאלה, מה זה טובה? קודם כל, תודה שאת שואלת. כי את יודעת, זה נורא מרגש אותי בכלל ששואלים אותי את זה, כי אנחנו, אני לא יודעת, אני באופן כללי אנשי הנתינה. את יודעת, אנחנו אנשים ש... את יודעת, יוצרים אירועי חברה, ויוצרים את המחוברות, ותמיד נתינה לשני החזיתות האלה. ואף פעם לא שואלים אותנו מה שלומנו, זה תפקיד קצת בודד, הייתי אומרת. ככל שאתה עולה בפירמידה, אתה יותר בודד. ואתה כל הזמן צריך לשמור על חיסיון, אם זה של צד אחד ואם זה של הצד השני. אז אני יכולה לספר שבקורונה הלכתי לקורס מיינדפולנס, משהו שמי שמכיר אותי היה מרים גבה, אומר, חגית, אין מצב שהיא הלכה לקורס כזה. חגית האנרג'ייזרית, זאת שהמשימתית, שרצה קדימה, איך היא פתאום תשב, תעשה נשימות ולא תעשה כלום, לא יכול להיות. היום אני יכולה להגיד שאני גם אז הרמתי בעצמי גבה, אבל שמחתי על כל הכלים שקיבלתי שם, כי, כי אני מתמודדת ומשתמשת בהם גם היום. זאת אומרת שאני יכולה באמת לאמץ את אני קוראת לזה נהר. אני יוצרת זרימה. מצבים של קושי, אתה צריך לפעמים לעצור ולדעת לעשות את הנשימות האלה. נהר, נון זה נשימות עמוקות, ה' זה התבוננות החוצה ופנימה. ורש זה הרצון לתת לעצמי גם לפעמים, בלי שיפוטיות ובלי ביקורתיות עצמית, שברוך השם לא חסר לנו, כן? לפעמים אנחנו מקבלים החלטה מתוך אגו, רגשנות, או דברים שהם לא בהכרח, אתה יודע, 90% מהדברים שמטרידים אותנו בראש לא באמת קיימים, חלק זה המצאות שלנו. אז במצבים שאני באמת צריכה, אני כן יכולה לסגור את הדלת, במשרד או בבית, ולהרגיש שאני צריכה לעשות לעצמי איזשהו תרגיל נהר, לדמיין ככה שאני יושבת לי על שפת הנהר, שומעת ככה את קולות המים, עוצמת עיניים, מנסה לנשום ולהירגע, לדמיין את הטבע שתמיד נותן לנו רוגע ושקט, ולנסות לשחרר את הצרות. את יודעת, לקחת צרה צרה, לשים אותה על איזה עלה ששט על הנהר.
זה פשוט רעיון. לשחרר, שרה, ביי ביי. שרה, ביי ביי. לשחרר, כן, תאמיני לי, את בטח מכירה, את מכירה גם, והשומעים בטח גם מכירים את תרגיל הדאגה וההשפעה, מעגל הדאגה ומעגל ההשפעה, בסוף הצרות שנשארות לך בראש אחרי תרגיל כזה, הוא כל כך מצומצם, שאתה כאילו אומר, אוקיי, זה כל הצרות שלי, זה מה שאני יכול גם להשפיע עכשיו, אז קדימה, בוא נפעל, ואתה יותר רגוע, אתה גם ישן יותר טוב, אז בהחלט זה דברים שחשוב מאוד לעשות. אני גם עושה ספורט, שזה חלק מהנשימות, טיולים בטבע, הליכה, קצת ניתוק. את יודעת, גם בחופשה לפעמים אנחנו מאוד מחוברים לעבודה, בטח גם החבר'ה שבמילואים עכשיו, גם מוטרדים, אבל צריך מדי פעם קצת לעשות את הנשימות ולנסות לאזן את החיים, לאזן את הצרות, לפעמים קצת לצנזר חדשות, למצוא את הבלנס שבתוך תוכנו. ואת מצליחה? אני מאוד משתדלת, אני חושבת שזה הרבה בידיים שלנו, עד כמה אנחנו יכולים לשלוט בסיטואציה. אני יכולה להגיד שגם עם העובדים, הם באים באטרף, ויש איזו צרה נוראית, אוי ויש איזה ואבוי. עומס, והרבה, את יודעת, ככה משימות, ולפעמים אתה חייב לסגור את הדלת ולהסתכל להם בלבן של העיניים ולהבין מה קורה. ובסופו של דבר ההצעות מצטמצמות. או המלצה, איך אתה בונה את המשימות שלך להיום, איך אתה מתנהל, הרי הרעשים שיש בראש בריבוי המשימות הם המון, אם זה בבית, אם זה בעבודה, אפילו רק לרשום אותם, לתכנן לוחות זמנים קצרים, לנהל את הזמן, זה מאוד עוזר. כאילו באי שליטה ובחוסר ודאות שיש לנו היום, לייצר שליטה קטנה בטריטוריה שלנו, שיצור את הסדר הזה של הקצת ודאות בתקופת אי ודאות. אנחנו גם לפני פסח, חג האביב, שנקווה שיבוא עלינו לטובה עם בשורות טובות. אמן. כן, עם... אני קוראת לזה לייצר איים של ודאות בתוך האי-ודאות. באיים האלה, ולמה שאת עושה בעצם, אני קוראת לזה לשים את המסכת חמצן כמו במטוס. כשבמטוס תמיד אומרים שקודם כל תשים את המסכת חמצן עליך, ואז על כל האנשים שמסביבך, אם זה משפחה, אם זה העובדים, וזה בעצם מה שאת אומרת. בסלף קר שלך, במקום הזה של איך לשמור על ה-well-being, ואני שמחה ששאלתי, כי מהיום כל סמנכ"לית משאבי אנוש זה דבר ראשון שאני אשאל אותה. את צודקת, אתן נותנות ונותנות, וגם נשות טיפול ככה. את יודעת, בדיוק כן, היה לי שיחה מדהימה הבוקר עם קולגה בחברה אחרת, אני גם ממליצה לסמנכ"לית משאבי אנוש, מכיוון שהתפקיד, תתקרבי למחשב שנשמע אותך. כן. סיכמנו שהתפקיד הוא לפעמים קצת בודד, ולפעמים אתה די לבד במערכה, בתפר הזה, ואני מאוד מברכת על הקשרים כמו איתך איריס, כמו עם קולגות שלי בתפקיד. בדיוק הבוקר הייתה לי שיחה עם מנהלת משאבי אנוש, היא באמת קישרה בינינו מכרה אחרת, היא רצתה בסך הכל להתייעץ, היא אמרה לי, תקשיבי, העובדים אצלי בבלגן, ובאמת ככה מאוד מאוד קשה להם, אני רוצה להבין משהו, איזשהו ערך לפסח. את יודעת, לתת לא רק את המתנות, ועוד פעם כיבוד, ועוד איזה רמת כוסית, ליצוק תוכן שידברו עליו בליל הסדר. ובסופו של דבר, נתנו כמה הצעות, את יודעת, גם אותך איריס, עם הדרכת יוגה שלך והמנהיגות קשובה שלך, ונתתי לה עוד רעיון של עוד מישהי שמדברת על אופטימיות ועל עושר פנימי, ואיך אתה מייצר לעצמך את האופטימיות ואת השמחת חיים, גם כשאתה אומר, איך אני יכול לשמוח כשהחטופים נמצאים בעזה, איך אני יכול לשמוח כשהבן שלי בחזית, איך אני יכול? אז בכל זאת למצוא את הניצוצות האלה של לצקת תוכן, לצקת תוכן, לא לעשות רק הרמת כוסית פשוטה. בסוף לא זוכרים את הכוס יין שהרמת, זוכרים איך הרגשת.
אמרה וזה גם מאיה ראוי, אנג'לו. כן, ואת זה גם ייקחו לשולחן ליל הסדר, לגמרי, לגמרי. המפגש הזה שכל אחד מספר, את יודעת מה זה תקופת חגים? עובדים עושים השוואתיות, את מכירה את זה שמתחילים להשוות עם משפחה, מה אצלכם בעבודה, איך אצלנו בעבודה, ואני אומרת, אל תפספסו את ההזדמנות הזאת, ששנייה לפני כניסת החג, לתת איזה פאנץ' לעובדים, שבאמת ירגישו שהם חשובים, שרואים אותם, שהם עובדים במקום שמחבק אותם. לא משנה אם אתה מילואימניק, לא משנה אם אתה סטודנט, ולא משנה אם אתה אישה של בעל שנמצא בחזית, או סתם עובד שנמצא במצוקה כרגע, וכולנו במצוקה, בוא נודה, כן? לא, זה כולנו, זה לא, זה כולנו, כולנו משפחה אחת גדולה. ולייצר איזה שהם כלים שבסוף הם ילמדו את המשפחות שלהם בליל הסדר ויספרו. אני גם מאוד אוהבת למתג כל דבר. אם אנחנו נותנים איזושהי ערכת יין, אני מאוד אוהבת למתג אותה עם לוגו החברה. כל מיני דברים כאלה קטנים שבסוף העובד גאה בזה שהוא עובד איפה שהוא עובד. אני רוצה לעשות שנייה סיכום קטן של דברים שדיברנו, שאת דיברת, על, כאילו, בעיקר על הטיפים שנתת למנהלות משאבי אנוש, להיות בחוסן פנימי, אני קוראת לזה השקטי הפנימי, האנרגיה הזאת, לא רגישה מדי, ולהיות קשובה, אבל גם מקשיבה, לא יודעת הכל, שואלת, סימני שאלה ולא רק סימני קריאה, להביא ערך. להביא ערך גם ברמה האישית שלי וגם ברמה של כל עובד, לראות מהו הערך שלו, כל עובד ועובדת. לייצר איזה שהן תשתיות שמאפשרות לארגון אחר כך להיות בתקופות אולי פחות טובות. ואולי אחד החשובים זה לראות את האחר, לראות את כולם. לראות את כולם, אבל באמת לראות ולהקשיב. ונשארו לנו איזה ככה 2 דקות, ולפני שנסגור, אני רוצה אולי שתספרי לנו על מתישהו שאת הרגשת הכי טוב, הכי במיטבך, ואולי ככה במשפט אחד או שניים, אם עולה לך, אה, ממש הרגשת נהדר, הרגשת נפלא, אני תותחית, אני לא יודעת מה, אולי תשתפי אותנו ככה. האמת שאני אתן דוגמה ממשהו שקרה השבוע, אפרופו פסח, שוב, בחרנו לעשות אירוע חברה עם בני תתקרבי בנות זוג. למחשב. כן, בחרנו לעשות אירוע חברה עם בני בנות זוג. אמ, וכשאתה רואה את העובדים, אתה גם רואה את הבני בנות זוג, ואתה מוקסם מהפסיפס הזה. את זוכרת שדיברתי על יצירה? בטח. ומי שעוקב אחריי גם בלינקדאין יכול לראות את התמונות מהאירוע, ואתה פשוט, מהמם, מהמם, חגית כן, את מצטנעת, ראית, כן, את ראית, אני תאמרי, זה מדהים, מדהים. נכון, היינו בקאמרי בכיכר החטופים בדיוק בדיוק ביום ראשון כשמלאו חצי שנה לחטופים באימה הזאת, והיה חשוב לייצר איזשהו עומק. אז היינו בהצגה מדהימה שנקראת ימים יפים פי אלף, שמעוררת בך תהיות ומחשבות על התקופה, היא מדברת בדיוק על התקופה הזאת. זאת אומרת, זו הצגה שאתה גם מזיל דמעה, אתה גם מתרגש, אתה גם שר, אתה גם צוחק. אחר כך עברנו כולנו דרך כיכר החטופים וקינחנו באיזה, את יודעת, איזה מסעדה טובה. ובסוף הערב באה אליי מישהי ואומרת לי, תקשיבי, מה שעשית פה זה מדהים. אמרתי לה, לא, אני השתמשתי גם, את יודעת, ברונית גמליאל המדהימה, שהיא בעצם ארגנה את האירוע. אמרתי לה, לא, לא אני ארגנתי את האירוע, יש פה איזה מארגנת. ואז היא אמרה לי, לא, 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 האנשים פה, האנשים פה זה דבר מדהים. איך הצלחת לחבר כל כך אנשים ביחד? ואחר כך כשאתה רואה גם את בני ובנות זוג, את רואה את הזרימה, וכולם מתחברים, למרות שהם לא מכירים, את רואה שבסוף יש DNA. לכל חברה וארגון יש DNA משל עצמו. את האני מאמין שלו, שיוצר את האווירה, שיוצר את המחוברות, וכל ארגון זה משהו אחר. מה שעובד אצלי לא היה עובד בחברה אחרת שעבדתי בה. כל ארגון וה-DNA שלו.
זה משהו שגרם לי אושר מאוד גדול לראות את התגובות האלה, וכיף גדול ברמת הדיוק והסינרגיה שנוצרה פה בארגון, וזה גם נותן את התפוקה, נותן את האותות, את האותות של תפוקה וסיפוק ורווחיות ושגשוג, שחג האביב יביא איתו בשורות טובות, הצלחות והרבה שגשוג לנו ולמדינה ולכולם. אמן. חגית רטנר, סמנכ"לית משאבי אנוש ב-ITL, היה לי תענוג, עונג גדול לראיין אותך פה בחצי שעה במסגרת שרשרת קפיטליזם קשור, ואני איריס שדה רסלר. היה לי כיף ותודה רבה לכל המארחים פה ותודה שהקשבתם לנו. תודה רבה.